בעולם? זה מסריח פה, אה? רוצה? מה שבא לך. אתה בעוטף או מהצפון? רגע, חכה שנייה. אני עדי דרך אגב. אז מה הסיפור שלך? כולנו פה באותו חרא, אתה יכול לשתף. נו, לפחות תגיד איך קוראים לך. תגיד רגע, אמיתי עכשיו. אתה אוטיסט או משהו? וכאילו הכל טוב, אני לא שופטת. וואי, סליחה, אני באמת לא התכוונתי. אני מדברת שטויות לפעמים. ככה הכל טוב. אני מצטערת. רציתי סתם לדבר עם מישהו. כולם ברחו מפה. אני עומר. הגעתי אתמול ממלון באילת. היה חם רצח, אבל צללתי כל היום. וואי, זה נשמע כיף רצח. כן, היה בחינם למפונים. וואי, כמה חינם אנחנו קיבלנו. אתה לא תאמין. אפילו כמעט עשיתי איזה קעקוע באיזה מכון הזה. כל המזוודה שלי מלאה בחולצות של ביחד ננצח. אולי נוותר על הוויסקי, נלך לאכול משהו נורמלי? And I don't